ממש לאחרונה צילמנו מפגש עם יאיר גרבוז, שהגיע אלינו לראות את הסדרה האחרונה. להגיד לנו מה הוא חושב, מה זווית הראייה שלו על העבודות. ומה שקרה לנו שם הוא מדהים. אנחנו נפגשנו עם הממסד, וכשהראינו לממסד את העבודות, נכנסנו אנחנו לעמדת חסרת הביטחון הזו, כמו שהייתה לאורי. וחווינו שוב את הפחד, שמה העבודות לא מספיקות, שמה לא יאהבו, שמה אין כישרון. וזה למרות שפעם היינו בטוחים בעצמנו, וגם כל מי שהכיר את אורי, גם ידע כמה כישרון וכמה גאונות הייתה באורי. במפגש הזה היינו כמו האחרונים לדעת. והממסד הגיע, והממסד הסתכל קרוב על כל ציור שיש בבית. לא רוצה לשמוע על התיאוריה שעליה הסדרה מבוססת, לא רוצה שנסביר, לא ביקש לדעת את מי אנחנו מכירים ועם מי יש לנו קשרים. הוא הסתכל על הצורה ועל משיכות המכחול ועל הארגון האסתטי ועל ההומור והציניות שיש בציורים ועל היכולת לעבוד עם צבעים. ואז הוא אמר לנו, חברים, הוא צייר. והממסד אמר, הוא צייר. והוא צייר מוכשר מאוד. ולא ניתן להבין איך ומאיפה למד את מה שלמד. איך הגיע לרמה הזו? איך הצליח ליצור את מה שיצר? ואיך לא הגיע ללמוד עוד קצת? ולמה לא פנה אל עוד אנשי מפתח? וכמה זה מצער שזה יתפספס. כי הוא היה מצליח. והוא היה נכנס לקבוצה. והיו מכירים בו. והיו יודעים עליו. ולפחות הידיעה הזו הייתה יכולה להיות לו. הוא צייר.